שלנו, העשירון העליון, שאלות של שמירת הלשון של הבנות, שאלה 17, אביגייל גולדשמיט, טורונטו, קנדה. לומר שמישהו הוא בקנדה זה לא לשון הרע? טוב, אני יושבת ליד שולחן משפחתי בחתונה, קרובה, וכל היושבות עסוקות בניתוח ביקורתי של מראה אחיות החתן וכלה, המסתובבות באולם. כיצד עליי לנהוג? שאלה ידועה. מה יעשה אדם שנלכד במצב של לשון הרע? מה יעשה? תשובה. אם תוכלי להעיר בדינות שיש להימנע מדיבורים אלו, עלייך לעשות כן. אך אם אין בידך אפשרות לכך, ובהערתך את עלולה אפילו לגרום להוספת דיבור אסור, עלייך לעבור לשולחן אחר. הכל הגיוני. מצווה להוכיח. זה לא יועיל, זה יקלקל. בסוגיה של תוכחה, אל תוכח לץ, פן יסנא אקה. הוא יסנא אותך. יהיה עוד יותר גרוע. תגיד למה אתם מדברות על הבנות האלה? יגידו, הלוואי זה רק היה מה שאמרנו. אם כבר אז. זאת אומרת, אתה גורר עוד יותר לשון הרע. בספר צבי לצדיק, של ערך חרל"פ, על רבו הרב צבי יהושע מיכל שפירא, שערך רבינו הרב צבי יהודה, בסוף יש אמרות טהורות, שכידוע, אם מבזים תלמיד חכם, חייבים למחות. אבל בזמן האחרון לא מוחים, כי אם אתה מוחה, זה יגדילו עוד לדבר לשון הרע. אז עדיף להתעלם. כמובן, זה תלוי במציאות, כן? אתה שואל מספק. אתה שואל בספק האם להוכיח. כן? אם זה יועיל כן, אם זה לא יועיל לא, ואם זה לא יועיל ולא יזיק, אז צריך עיין שולחן ערוך, אורח חיים, סימן תרח. שם מדובר שנשים עובדות קשה ערב יום הכיפורים, אוכלות לתוך הצום, כן להוכיח, לא להוכיח, שם הוא מביא הלכות תוכחה. אבל אם זה יזיק, לא. אם זה יועיל, כן. אם זה לא יועיל ולא יזיק, חייבים. מדין מחאה. אי אפשר לשתוק מול העוול. כן? מה? אולי הוא? לא, זה לא חייב להיות שישנא אותך. צריך לדעת איך מוכיחים. מוכיחים בחוכמה. יש עוד פתרון. לטות את השיחה לכיוון אחר. הזכרתם לי דבר מבריק שראיתי אתמול בחוף של טורונטו, בלה בלה בלה. עכשיו, אם אין אפשרות, כלומר אם זה לא, את לא יכולה להוכיח, ובהרתך, למה? מדברים כולם, לא מקשיבים. או אתה עלולה לגרום להוספת דיבור אסור, עלייך לעבור לשולחן אחר. ספר חפץ חיים, הלכות לשון הרע, כלל ו', פסקה ה'.
אפילו שמיעת לשון הרע הוא איסור תורה. אסור לדבר, אסור להאמין, וגם אסור לשמוע בלי להאמין. אבל אם ישב בחבורת אנשים שנתקבצו בעניין מה, והצרילו לדבר דברים אסורים, והוא משער שדברי תוכחתו לא יועילו להם מאומה, תלוי בזה. אם אפשר לא ללך ממסיבתם, נגיד בחתונה, סליחה, יש לי דבר דחוף, טלפונו אליי, או להניח אצבעו באוזניו. טוב, לפעמים זה מסובך, זה יעליב וכו'. מצווה רבה הוא עושה בזה, כמו שאמרו חז"ל בכתובות, דף ה' עמוד א', למה אצבעותיו של אדם משופעות, שאם שומע דבר רע, ידחוף באוזניים, כמו שכתוב, יתד יהיה לך על הזניך וכיסית את צעתיך. האצבעות הן כמו יתד, אתה דוחף באוזן וכיסית, שלא ישמע דברים מלוכלכים. אבל אם אי אפשר להישמט מסביבתם, ממסיבתם, הוא לא יכול. למה הוא לא יכול? זה בסירה על שפת הים. זה במעלית. זה לא יודע. הוא משער בעצמו שעצה זו להנחת אצבעו באוזניו גם כן קשה לו מאוד מפני שילעגו עליו. הוא בוודאי לא יעשה עצה זו. יכול להיות שהוא חייב לעשות גם אם ילעגו. שולחן ערוך, אורח חיים, א', א', לא יפחד מן המלעיגים. לא לפחד ממלעיגים. מלעיגים? תספסב. כמו בתהילים, דוד המלך כותב שלא מפחד על מה שלועגים לו. על כל פנים, אם כן, הוא לא יכול לקום, הוא לא יכול לשים אצבעות, הוא יכול, אבל הוא לא יעשה. על כל פנים, יראה אז לזרז את עצמו ולהעמיד על נפשו בעת שרה כזו וללחול מלחמות השם עם יצרו כדי שלא ייכשל על כל פנים ביסור דאורייתא של שמיעת וקבלת לשון הרע. כלומר, לא להאמין, לעבוד על עצמו קשה, לא להאמין מה שהם אומרים. ודאי שמיעה ללא קבלה. אמרנו שמיעה זה אסור. שמיעה וקבלה עוד יותר אסור. אין קבלה בלי שמיעה. ופה הוא עובר על שמיעה בלי קבלה. כן, הוא עובר על שמיעה, אבל מה אתה יכול לעשות? הוא אנוס. זה נקרא הנאה שבא לו לאדם בעל כוחו. כמו שאמרו לי, יש ישיבה, לפעמים הולכים ברחוב ושומעים שירות נוצרים. זה לא, ישיבה אחרת כמובן, אבל מה הוא יכול לעשות? זה נקרא הנאה שבא לו על בעל כוחו, פסחים קפה עמוד משהו, עמוד א'. לכן, להתאמץ לא להאמין, צריך מאמצים. לפעמים מספרים דברים וזה לא נכון, מלא מלא סיפורים. ולזה צריך ג' פרטים. שיזהר בהם מאוד וינצל על ידי זה על כל פנים מהאיסור תורה שיש בעוון הנ"ל. א', יחליט בנפשו בהסכם גמור שלא להאמין לדברי עגנות שמספרים על חבריהם. אני מחליט לא להאמין, אני לא מאמין כלום בלי הוכחות. גם המדע בנוי ככה, לא לקבל שום דבר בלי הוכחות. אמר הפילוסוף דקארט בספר שלו הנאום על המתודה, שום דבר אל תקבל בהוכחות. פעם איש אחד צעק בתא הטלפוני, אדוני, אני תלמיד דקארט ולא אקבל שום דבר בלי הוכחות. פלאץ', יפה מאוד. כמו שזה במדע, כך בזה. הרבה פעמים חושבים לרע וזה לא. סיפרתי סיפור.
אישה יושבת בהמתנה ועל אולם שדה התעופה, אוכלת ופלות. קוראים לה לדלפק, הולכת, חוזרת. חרדי אוכל את הוופלות. טוב, לא רצה להליב אותו, אכלה ופל, נחמוז לו. זה לא מזיז אותו. הוא אוכל. היא אוכלת, הוא אוכל, היא אוכלת, נגמרו הוופלות. באמת, יש, הם חצופים, הם חצופים. היה מבקש, ודאי הייתי נותנת לו את זה. עולה למטוס, פותחת את התיק, הוופלות שלה בתיק. הבנתם מה קרה. אז היזהר, היזהר. בסוגיה של במסכת שבת, הרב נכנס אצל מטרונית הרומאית, הסתגר, ובבוקר טבל במקווה. אמר, מה חשבתם? חשבנו שהרב חייב להסתגר איתה בעניין פיקוח נפש של כלל ישראל. נכון. וכשטבלתי בבוקר, מה חשבתם? חשבנו רוק הניתז. אמר, נכון, נכון. היה אחד עבד כמה שנים אצל רבו. טוב, אני עבדתי, אני רוצה ללכת הביתה, תן לי את המשכורת שלי. אין לי כסף. אמר, טוב, אז תן לי בקר. באמת, אין לי. בחוץ מלא. אז תן לי בגדים, דברים. אין לי. תן לי אוכל, אין לי, אין לי, אין לו כלום. מה הוא יכול לעשות? חזר הביתה במפח נפש. אחרי חג הסוכות, פתאום הוא מגיע עם חמורים, עמוסים, כל טוב. כשאמרתי לך, אין לי כסף, מה חשבת? תפוס ביסקה. כשאמרתי שאין לי בעלי חיים, מה חשבת? עוד לא נעשה מעשר. אמרתי, אין לי בגדים, מה חשבת? אולי הם משועבדים, משהו. פירות, מה חשבת? לא, ישרו, לא. הכל אמת. הבן שלי יצא לתרבות רעה. נדרתי שכל הכסף שלי ילך, לא יודע, לישיבה. אחר שב, הלכתי לחיים שבנגב, התירו לי את הנדר, והבאתי לך. וכשם שדנת אותי לקו זכות, כן ידונו אותך לקו זכות. קושיה. והוא יכול לומר לו את זה מההתחלה? אומרים המפרשים, המעביד זה היה רבו, והוא רצה לחנך אותו. לכן נעשה את זה בכוונה. על מה דיברנו? לא להאמין. לא יניחה לבשמיעת סיפוריהם האסורים האלה. לא נוח, הוא לא אוהב, זה מגעיל אותו, הוא לא נהנה. ג' גם יעמיד על עצמו שלא להראות לפני המספרין שום תנועה שיראה ממנה שהוא מסכים לדבריהם. אז אך ישב כאבן דומם. יוריד את הראש ולא, עיניים סקרניות. ואם יוכל להראות לפניהם פנים נזעמים שיבינו ממנו שהוא אינו מסכים לדבריהם, ההבלים בוודאי הוא טוב יותר. לא רק פנים חתומות, אלא גם פנים שוללות. ברמיים חיים ת' נתפס, אם הוא לא מוכיח, נתפס בבונם. בגובה הפעם אחר כך למדנו, יגנו אותו עוד יותר מרמת זה. יש דוגמה. אל יספר אדם משפחו של חברו, שמתוך שפחו באים לידי גנותו. הוא אומר, הבן אדם הזה, איזה צדיק, איזה מעצבן אותם. נכון, הוא צדיק, אבל, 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 אבל. אז אל תדבר משפחו. קל וחומר. פה. לכאורה יש לפוטרו. ילגו עליו, יחזיקו אותו לשוטה, והפטי, איסור דרבנן, כבוד הבריות דוחה אותו, אפילו בקום ועשה. כלומר, לכאורה,
הוא פטור לסתום אוזם, כי ילעגו לו. אז זה כבוד התורה, זה כבוד הבריות. כבוד הבריות דוחה, אז לכאורה לא ישים. או אולי מוטב שיעשה אדם עצמו שותה כל ימיו על יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. ספיקות, הוא לא מכריע. מה עוד כתוב פה? וו. במה דברים אמורים? אם בעת שיש, אגב, השאלה הזאת, זה לא רק בחתונות. תלמיד חוזר הביתה לשבת, שולחן מלא לשון, ישיבה אחרת כמובן, שולחן מלא לשון הרע. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו, הוא לא יכול לעצור אותם. באמת דברים אמורים, מבית שישב ביניהם לא דיברו אז דיבורים אסורים, וגם אתה אינו יכול להשתמט מהם. כלומר, הוא לא עלה על דעתו שידברו על זה. אבל אם בעת שהוא רוצה לשב ביניהם, כבר התחילו לדבר דיבורים אסורים, או שהוא יכול להשתמט וללך מאיתם, והוא מתעצל בזה, או שהוא מכיר מכבר לאלו האנשים וטבעם, שמבעלי הלשון הרע שתשוקתם תמיד לדבר מגנות חבריהם, והולך ויושב ביניהם, אף שלא יסייע לדבריהם ולא נחלה בהם. כלומר, או שכבר התחילו, או שהוא מכיר אותם, או שיכול לקום בלי בעיה. פושע מקרי שעבר על דברי חז"ל שציוו להתרחק משמיעת דברים שאינם הגונים. רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר הגדול ציווה לבן הורקנוס, בני אל תשב בחבורת אומרים רע. האם מותר לפתוח רדיו? מלא לשון הרע. טוב, פה אין בעיה ללכת למקום אחר, לסתום את האוזניים או לסגור את הרדיו. אלא אם כן ידוע שזה רדיו שהוא לשון הרע מכף רגל עד ראש. אבל אם לא, אפשר. כל בוקר בשעה 5 במקלחת אני מקשיב חדשות. אגב, כל יום אותם החדשות. כמו שאמר הגאון, אמר החפץ חיים לגאון רב לייב, למה אתה קורא עיתון? לדעת מה קורה בעולם. אני אסכם לך כל מה קורה, כל העיתונים. בעולם הזה יש עדיין בעיות. לסיכום כל העיתונים, אלא מה אתה רוצה לדעת? איזו בעיה, באיזה מקום, באיזה שעה, בשביל זה קורה איתו. כן, 3 דקות, וזה כל כך קצר, אין להם זמן לדבר לשון הרע. הם אנוסים, לא מצליח לדבר לשון הרע, כן. אם אדם הוא ביתכם, הוא לא חייב מה? הוא לא יכול לבקש שיחבו, כי אתה אורח ואתה לא תתערב בעניינים. לא מוצא חן בעיניך, רד. זה חצוף לבקש שיחבו. זה אותו שלהם. ולרדת, אתה יכול לרדת. או, שכחתי את הארנק בגביית זה. אבל לא חייבים. אלא כמו שאמרנו, או שיתום את אוזניו. אפשר לתום אוזניו בצורה לא פרובוקטיבית. אפשר, אני עייף, אני וכולו. או, כמו שאמרנו, יתאמץ לא להקשיב. או ישים אוזניות, אוזניות, עם שיעור שלי, על הלכות לשון הרע. זהו, מה נעשה? רגע, סיימנו פה? אל תשב ורוג, כן, כן. זה ברדיו. אבל באינטרנט זה אסון עולמי, כן. אבל הוא חייב לבוא הביתה. מה הוא יכול לעשות? אם אדם במקום עבודה מדברים לשון הרע, יחפש מקום עבודה אחר, ואם אין, מה נעשה? אז הוא חייב לבוא הביתה ולהתאמץ לא להקשיב. אם מדברים לשון הרע, ילך לשירותים. אתה הולך הרבה לשירותים. שלשול. אמצא תירוצים. כמו שכתוב. לפעמים צריך שכל.
זה חומרה, כמובן. תמיד זה עושה אחר. הרם אומר לתמיד שלו, אתה אוהב אותי? כן, מאוד מאוד. אתה מכבד אותי? כן, כן, הרם. אני חייב לרב כל החיים. תתחתן עם הבת שלי. הסתבכנו. אז מה הוא יגיד? אחרי כל מה שעשיתי בשבילך, אתה לא מוכן. אני לא יודע מה הוא יגיד. לא, יש לי מחלה תורשתית. לא יודע מה. הקיצור, לפעמים צריך שכל איך לחמוק בחוכמה. כן. בוודאי. אלא מה? אתה רוצה לדעת מה קורה בעולם. אז הרב ציודה אמר לתלמידים, תלמיד אמר, להקשיב חדשות, אמר בשביל מה? להיות כלל ישראלי. למה קודם תהיה כלל ישראלי? ולפעמים הוא אמר משהו. זה היה בשיעור של הרבנים. אמרו, מה זה? הוא אמר, מה? רק אני חייב לקרוא עיתונים? נזף בהם. זאת אומרת, לפעמים אדם יש לו תפקיד, אז הוא חייב לדעת מה קורה. לפעמים לו תפקיד, אז בשביל מה? למשל, לא הקשבתי חדשות היום, אז לא ידעתי שהממשלה נשארה. עכשיו מאוחר מדי כדי שאני אעשה משהו. היו שואלים אותי, טוב, אז זה תלוי אם זה נצרח, אם זה לא נצרח. הרי כל יום זה אותם החדשות. זה לא בדיחה. טוב, עד כאן היום בעזרת השם.